מעסק לעסק, ואתה פשוט משכנע אנשים לבוא ולהצטרף למשהו שעוד לא קיים. ברוכים הבאים לאסק, היום נמצא איתי לירן בני, ראש מחלקת שיווק פפר פיי. לירן, מה העניינים? אהלן. איזה כיף להארח אותך. כיף להתארח. תשמע, לירן, אתה יזם מאוד מצליח, מאוד מוכר, עשית הרבה דברים בחיים. תספר קצת על המסלול שלך, איך הכל התגלגל עד שהגעת היום לפפר. אז כן, אני האמת שתחום היזמות, במקרה נקלעתי להיות יזם, זה לא משהו שתכננתי. הייתי סטודנט עוד בשנת 2005, למדתי תקשורת חזותית, שנה ב'. איפה? באסכולה, אסכולה לשעבר. כן. בית ספר לא קיים. ושני חברים, במקרה קנו דומיין, אז הייתה באותה תקופה הזאת את בעלת הדומיינים, אנשים קנו כל הזמן דומיינים בשביל למכור אותם. למכור, כן. כן, בבעל יותר גבוה בהמשך. פיצה.com. כן, אז שני חברים קנו את משלוחים COIL והגיעו אליי עם איזשהו רעיון מאוד פשטני מלמעלה על אתר משלוחים וחיפשו שותף מעצב כדי לעזור להם להרים את הפרויקט, ומשם התגלגלתי, או התגלגלנו, להקים את אתר המשלוחים של ישראל, שהיום הוא מוכר יותר בשם זאפ רסט משלוחים. למעשה האתר נרכש אחרי כמה שנים על ידי קבוצת זאפ. אחרי שש שנים בזאפ הגעתי לפפר, במחלקת השיווק של פפר, לנהל את פפר פיי, את השיווק של פפר פיי. איזה יופי. את משלוחים הקמנו בשנת 2005, עוד שעידן האינטרנט או הדיגיטל היה בחיתוליו, כל נושא הקידום של מנועי החיפוש, גוגל אז עוד כמעט ולא היה מוכר. בוא נגיד, אחרי שהרמנו את הפלטפורמה, תוך מספר חודשים בודדים, אחרי שבאמת לא ידענו מה אנחנו עושים, זה פשוט התחיל ככה, לא ידענו לאן אנחנו נכנסים ומה אנחנו עושים. אז הקמנו את הפלטפורמה מאפס, אחרי שגייסנו למעלה מ-120 עסקים, בלי אתר באוויר. וואו. היינו שני יזמים מאוד נחושים, עם חלום. איך משכנעים עסקים להצטרף מבלי שיש לך אתר עדיין? מראים להם שאתה נחוש ואתה מאמין במה שאתה עושה. לא היה לנו שום דבר ביד, הצבנו סוג של כרטיסיות בעצם זאת הייתה הדמיה לאתר שעוד לא היה קיים. נכנסנו מעסק לעסק, זה היה ביולי, התחלנו ביולי 2005, היה חם. כן. מעסק לעסק, ואתה פשוט משכנע אנשים לבוא ולהצטרף למשהו שעוד לא קיים. בכלל בתחום שעוד לא מוכר. אז לא היה אינטרנט בעסקים, אנשים לא גלשו, אימיילים כמעט לא היו. זה היה אתר ראשון מסוגו של משלוחים לאנשים? לאנשים פרטיים. והיום משלוחים הוא אתר הכי גדול בארץ למשלוחים. נכון, לאנשים פרטיים, בהחלט. אתה ידעת שזה יתפתח, לאן שזה יתפתח ושתעשו אקזיט? לא היה לי שמר של מושג. החלום שלנו היה בעצם להקים איזושהי פלטפורמה, להקים איזשהו מיזם, להריץ אותו כמה שנים, אולי בהמשך לעשות איזשהו אקזיט ולעבור לשלב הבא. אז המסע הזה היה קצת יותר ארוך, אבל זה מה שקרה. במשך קרוב לחמש שנים, או למעלה מחמש שנים, בעצם הרצנו את משלוחים, עברנו המון תלאות בתור יזמים צעירים, בלי כסף, לא גייסנו שקל, בשונה מהנורמה שקיימת היום. כן. כל אחד בא עם 5,000 שקל מהבית, שמנו, הקמנו אתר, שילמנו מתכנת, אני הצבתי אותו. וואו. ועם הרבה מאוד נחישות למדנו לאפיין אתר, לעצב דיגיטל, לקדם אותו במנועי החיפוש, לייצר קשרים עם אנשים בתחום. אבל זה חתיכת אופרציה, זאת אומרת, יש כל מערכת המשלוחים, לעשות אינטגרציות לעסקים פעילים, אז איך... נכון, למעשה... זה הרבה כסף דורש. נכון, אני אחדד. אז אתר משלוחים הוא לא אתר שגם יש בו את המרכיב הלוגיסטי של המשלוח עצמו, אלא למעשה זה פלטפורמה, איזשהו אגרגטור של כל העסקים שעושים משלוחים ומגיעים אליך עד הבית. קראנו לעצמנו עוד לפני שדפי זהב לשעבר רכשו אותנו, קראנו לעצמנו דפי זהב של המשלוחים, ככה ביני לבין שותף שלי. כן. גיא נאור, אגב. ותראה, זה מעגל נסגר, בסוף כן. של דפי זהב קנו אותך. מעגל נסגר. אז באמת, במהלך חמש השנים הראשונות למדנו המון, התנסינו, הכשלנו, הצלחנו, וגם הצלחנו לייצר איזשהו דיסטרפשן לשוק באותה תקופה. ב-2007 ראינו שהפרסום הקונבנציונלי, הרגיל,
של בוא תשלם לי על הופעה באתר, מבלי באמת למדוד את, את איכות הפרסום, או את כמות הלידים, או השיחות, או הזמנות שאני יודע לייצר לך, אז בעצם ייצרנו איזשהו מודל חדש, מודל שהיום הוא מודל טריוויאלי, שנקרא פייפר קול. תשלם לי אך ורק עבור כמות השיחות, הטלפונים שאני מעביר אליך. אז המודל הזה עשה דיסטרפשן רציני, רציני לא רק בדיגיטל, הוא עשה גם דיסטרפשן בתחום הפרינט. באותה תקופה היה גם, עדיין, אני חושב, קיים מיזם שנקרא ספר האוכל, זה היה מעין ספרי משלוחים, מאוד עבים וגדולים, עם תפריטים, באמת הוא היה מאוד מאוד מוצלח. אז החלטנו שאנחנו יוצאים מהדיגיטל ואנחנו גם כן עושים ספר משלוחים, אבל ספר שהוא מדיד. זאת אומרת שהעסקים יכלו באמת לבדוק ולראות כמה אפקטיבי הפרסום בדיגיטל, באינטרנט, וכמה הוא אפקטיבי בפרינט, בספרים, וגם הוצאנו פליירים, והוצאנו עוד הרבה מאוד, ייצרנו הרבה מאוד שיתופי פעולה עם עוד אתרים, ויכולנו באמת לזהות את האפקטיביות של הפרסום. איזה יופי. והתחלנו ללמוד גוגל עם הזמן, ומה זה שיווק אמיתי, והבנו איפה הטראפיק האמיתי נמצא לאנשים שמחפשים אוכל. כשבאמת המשפט, אגב, אני חושב שזה גם הקו שמנחה אותי עד היום, חשוב מאוד לתפוס את האנשים בזמן הנכון ובמקום הנכון. כן. אוקיי? לא להמיס מסרים שהם לא קשורים, באמת להיות הכי חד והכי נקודתי שאפשר להיות, ורק דרך זה אתה באמת תוכל להשיג את המטרה שלך, וגם להיות, לייצר איזה סוג של אינגייג'מנט אמיתי בינך לבין הקהל היוזרים שלך, או הלקוחות שלך, כן. או הלקוחות הפוטנציאליים שלך. שם נוצרת האמנות בעצם. נכון. שאתה נותן להם את הערך אמיתי והם יצרים איתך קשר. איך הגיעה ההצעה מזה? אז בעצם, אחרי שהרצנו את המיזם וראינו מה שנקרא שיש נפט, אבל באמת נדרשת או השקעה מאוד גדולה, או איזשהו חיבור עם חברה שמתעסקת בתחום הזה כדי למנף את המיזם, גייסנו לצידנו איזשהו בחור בשם מתי ויינברג, שבעצם עזר לנו להגיע לכל מיני או משקיעים פוטנציאליים או חברות שיהיו מעוניינות לרכוש את הפעילות, והוא יצר את הקשר עם דפי זהב. והתהליך היה מאוד קצר. מאותו רגע שפנינו להם, תוך מספר חודשים, בעצם זאת רכשת הפעילות, וכל הפעילות עצמה הוטמעה לתוך קבוצת זה. אני חושב שהדבר הנכון שעשינו לפחות בשנים הראשונות, ואני מדבר על זה שמתוך 6 שנים, באזור 4 שנים הראשונות, הצלחנו לקחת את הוורטיקל הזה של משלוחים ולייחד אותו משאר הוורטיקלים. זאת אומרת, הצלחנו לשמור על היחידה הזו כיחידה עצמאית ולא להתאמע בתוך תהליכי החברה הכבדים והמסורבלים. ובמה זה תרם לנו? בזה שהיינו מאוד מאוד מהירים. ידענו להגיב ולעשות דברים מהיום למחר. וכמו מגדל, מה שנקרא, או כמו כשאתה בונה מגדל, אז יש לזה אפקט גם על שאר המחלקות שעובדות איתך. והסכלנו והבנו שהמחלקה העיקרית שחשוב לנו ליצור איתם קשר ואמון זה מחלקת המחירות. כן. וברגע שאתה יודע לענות על כל דרישה של מחלקת המחירות שמגיעה מהלקוחות עצמם, הרי זה הכי טוב. מהר ובזמן, עם דגש על מהר, אתה רכשת אמון וייצרת איזשהו קרבה שבאמת אי אפשר לקנות אותה בכסף. כן. זה קרבה. אגב, חברית, היום הרבה מאוד מהחברים הטובים שלי זה הצוות מצוות המחירות של רס דאז, רובם כבר לא נמצאים שם, הם באמת כבר עברו לאתגר הבא שלהם, אבל ברגע שיצרת את החיבור האמיתי הזה, מחלקת המחירות, והיה אמון מלא, וידעת לתת דליברי בזמן הנכון, ומהר, אז משם כדור השלג התגלגל, ובאמת הגענו לאן שהגענו, באמת כשאני עזבתי אז אז משלוחים, הוא הוורטיקל הצומח, בקבוצה, כן. עם פוטנציאל לדעתי לצמיחה. זאת קבוצה מאוד רצינית. איך אתה מרגיש שההטמעה שם עזרה לך להתפתח מקצועית, העבודה עם הצוות שם? אז לחלוטין, אז באמת, לקראת אמצע התקופה שלי, זאפ החליטו להכשיר מנהלים. ואני חושב שבאמת זה היה נקודת המפנה שלי בתור, מי יזם למנהל? כי עד אז הייתי מכנס הכל עליי, אני משותף שהיינו מכנסים הכל עלינו, והיינו עושים הכל ברמת חשיבה וגם hands-on ברמת העשייה עצמה,
היינו באמת מנסים להימנע מכמה שיותר הפרעות מבחוץ, כי יכולנו לעשות את זה. אבל ברגע שהעסק גדל וצמח, הוא צמח בקצב אקספוזנציאלי, וזה באמת בלקוחות והכנסות, באמת יצרנו פלטפורמה גם מדהימה, היה, זה הזמן מבחינתי היה לעשות את השינוי. וזאת נתנו לי כלים טובים לבוא ולהיות מנהל טוב יותר. אז הם הוציאו אותנו, חלק מהמנהלים, לקורס ניהול, שעד היום הוא משפיע עליי כמנהל. באמת למדנו להיות מנהלים טובים. ומה שיפה, כשאתה עובד במקום שיושבים תחתיך גם כן אנשים, ואתה מנהל אופרציות באופן ישיר או עקיף, ואתה נמצא תוך כדי בקורס ניהול, אז מה שלמדת ביום אחד, אתה גם מיישם ביום שאחרי. ואתה פשוט רואה תוצאות מהר. וזה מאוד, כמו כדור שלג, אתה יודע, מתגלגל, ואתה כל הזמן מתנסה ולומד, ואתה הופך להיות באמת מנהל טוב יותר. וזה עניין אבל של תהליך, אתה לא הופך להיות מנהל לא בחצי שנה ולא בשנה וגם לא בשנתיים, אבל בסוף זה קורה. מי הבן אדם שהכי השפיע עליך? אז באמת היו לי שני מנהלים מרכזיים בזאפ, אחד זה אסף תידר והשני זה עמית סגי שהתארח פה, אז אסף תידר מאוד השפיע עליי בתחום העסקי, הניהולי, הוא עדיין איש מאוד חד בתחום הזה, ולמדתי ממנו המון בכל מה שקשור לניהול ומשא ומתן ובאמת עמידה מול קהל. זה הדברים שלקחתי מאסף, ועמית הביא איתו דווקא פן אחר, יותר את הפן השיווקי. באמת, עמית כן הגיע עם היסטוריה מאוד מפוארת בתחום הזה, וזכיתי לשני מנהלים שונים, ובאמת ניסיתי לקחת... אבא עשיר, כן. באמת זכיתי לקחת מכל אחד את היכולות הנפלאות שלו, ו... אז יופי. להתקדם איתם. טוב, אז אחרי שהיית סטארט-אפ בתור זאפ, קצת אירוני שהיום אתה בעצם בסטארט-אפ של קבוצת בנק לאומית, שזה פפר. נכון. עשיתם דיסטרפטיב מדהים לשוק הזה של הבנקאות. להצפר קצת על פפר? בשמחה. אז באמת, עוד לפני פפר, כשהחלטתי שאני רוצה להתקדם למיזם הבא, מאוד התאים לי העניין הזה של להיות גוף בתוך קורפורט גדול. זאת אומרת, הייתי יחידה עצמאית, שגם את רסט וגם עם שלוחים, שהתנהלה בתוך קורפורט גדול, גם ההנהלה אפשרה לנו לבוא ושמחה לנו שנוכל להוביל את הדבר הזה. אז חיפשתי משהו דומה. כן. ונפל באמת, מזל מזלי, שאחד מהמכרים שלי הוא מנהל קריאייטיב בפפר, יצא לי לדבר איתו על זה שאני מחפש את האתגר הבא שלי, ומשם נכנסתי לתוך פפר. וכשאתה מסתכל על פפר מבחוץ, באמת ראיתי איזשהו גלם, שאני חושב שהוא... זה ה-DNA של פפר, באמת משהו שהוא אחר, כן. משהו שהוא שונה, החל מהשם, בצבע, בשפה המיוחדת שרן בר יוחאי, אחד ממנהלי הקריאייטיב, אני חושב המוכשרים בארץ, הצליח לייצר. זאת אומרת, היום השפה של פפר, אני חושב, זה הפנים שלנו. כן. אין השפה העיצובית וגם השפה המילולית, זאת אומרת, גם היום שאתה... תודה מותג. נכון, גם... עובר לגמרי, זה בא לידי ביטוי מהרגע שאתה נכנס לפפר, נכנס למשרדים של פפר, אתה רואה את האנשים, אתה רואה איך הדבר הזה שנקרא פפר נראה בפוריל, איך האנשים מדברים ומחייכים, ובכלל האנשים עצמם, מאיפה הם מגיעים, אתה יודע. פפר נבנתה מחוץ לבנק לאומי, זאת אומרת. פפר היא, נכון, יחידה נפרדת... נכון, בכיף למצוא להם איזה קומה במשרדים, אבל בכל זאת בחרו לעשות את זה בחוץ. נכון, פיזית אנחנו מופרדים מהבנק, כמובן שהבנק מעורב ומפקח על הפעילות. בכל אופן, מדובר על אחד מפרויקט הדגל של בנק לאומי. זכה בפרס החדשנות עכשיו. כן, אז אם שנייה אני מסתכל על פפר, פפר קודם כל במהותו בא לתת, לעשות צ'אלנג' לכל הנושא של המערכת הפיננסית, המערכות הבנקאיות המוכרות, המסורתיות, ובעצם נבנתה פה איזושהי מערכת פרום סקאץ'. זאת אומרת, היום אם רוב הבנקים או כל הבנקים או מערכות פיננסיות אחרות, הוותיקות יושבות על מערכת לגאסי, זאת אומרת מערכות ליבה מאוד מאוד ישנות, פה מדובר במיזם שהמהות שלו היה לבנות משהו מאפס.
אז נעשו מספר מהלכים, ובאמת יש לנו צוותים מלאים, רוב הצוות שלנו הם צוות של מפתחים, ומנהלי מוצר, זה הקור של של פפר. אגב, מחלקת השיווק יחסית, עם כל הרע שאנחנו מצליחים לעשות, בסדר, אנחנו באמת מחלקה מאוד מאוד קטנה של מעט אנשים, שבאמת יודעת לבוא ולהנגיש או להציג את הערכים המיוחדים שיש לפפר. יש עוד שאלה רגע, מאיפה הרעיון של פפר בעצם הגיע? זאת אומרת, לנק לאומי אמר, אוקיי, לפני שיבוא איזה סטארט-אפ ויעשה לנו דיסטרפטיב לשוק כדי שאנחנו נעשה את זה לעצמנו, זאת אומרת, איפה הגיע? אני מאמין, אני פחות בהחלטות, בדרגים הגבוהים, וזה גם היה טרום תקופתי לפני שהגעתי לפפר, אבל לתפיסתי, ובאופן כללי, גם ההיכרות שלי, חברות בעולם, שחברים שלי עובדים בכל מיני, גם סטארט-אפים וגם חברות בארץ ובעולם, רוב החברות מסתכלות לא שנה ולא שנתיים, הן מסתכלות 5 שנים קדימה. יש לי חבר שעבד באיזשהו תאגיד גרמני, הוא עדיין עובד בתאגיד גרמני, שקשור לתחום אחד, אבל מצד שני הוא בא ואמר, אני רוצה לראות איפה אני עוד 5 שנים, והתחיל לחפש סטארט-אפים ומיזמים וזה משהו שלא קשור לתחום פעילות שלו. וזה, אני חושב שזו תפיסה שהיא מאוד מנחה קורפורטס גדול היום, גדולים בארץ ובעולם. אז יש כאלה שרוכשים, יש כאלה שמחליטים לבנות מאפס. כמובן שקורפורט גדול עם הרבה מאוד כסף, יש לו את האפשרות בחירה. אז פפר למעשה הם בחרו, החבר'ה או הצוות, הנהלת הבנק בחרה להקים משהו from scratch. ובאמת, אני חושב שכשהגעתי לפפר, הבנתי איזה עבודה נעשתה במשך שנתיים, או אפילו שנתיים, טרם ההשקה, טרם השקת פפר. באמת, הייתה שם עבודה מדהימה, ובשביל לשים את הדברים על השולחן החבר'ה, להבנתי, כן, כשהקימו את פפר, באמת היו מספר אנשים בודדים שפשוט פפר נבנתה עליהם. הם גייסו את האנשים, ובנו את המשרדים, ודאגו לפרטים הכי קטנים, מהכוסות הממותגות, עד לבאמת מערכות הליבה שהיום מחזיקות את כל התשתית הזו של פפר. כן. פפר היום הוא ממותג, הוא מאוד פונה לקהל הצעיר, אם אני מבין, נכון? את השפה התקשורתית שלכם. למה זה? זאת אומרת, אתם מנסים שוח קהל כצעיר? כי זה בעצם מוצר שהוא טוב לכולם. אז נכון, פפר הוא מוצר שבסופו של דבר הוא טוב, אני לא אגיד לכולם, אבל לפלח אוכלוסייה קצת יותר רחב. כן. אבל מדובר פה במשהו שהוא באמת שונה, שהוא באמת חדשני. והרעיון של לבוא ולתפוס קהל צעיר, בין אם הם חיילים או סטודנטים, שבאמת נמצאים באיזשהו שלב בחיים שבו הם רוצים לפתוח חשבון בנק, אז הנה האלטרנטיבה שמתאימה לך. ומה זה אומר מתאימה לך? אז כמו שזה נראה. זה אמור להתאים. כמו שזה מדבר, זה מתאים. ואני אומר, מעבר לשפה הטקסטואלית שיש בתוך האפליקציה ולמסרים הפרסומיים שאנחנו מעבירים במדיות השונות, כשאתה מתקשר היום לבנקאי, אתה יודע מה, אתה נכנס ליחידת השירות של פפר, אתה רואה חבר'ה צעירים, סופר מוכשרים, אבל שמדברים כמוני כמוך, אם לא, אתה יודע, בגובה העיניים. וזה כיף שאתה מתקשר לבנקאי שלך לשאול שאלה, ואתה באמת מדבר איתך בחור, או זה, בשפה מאוד פשוטה וברורה. מה, איך זה חסר היום בבנקאות? לגמרי. אני, עד היום אני, יש לי חשבון בבנק אחר, וכשאני מתקשר אז אני מגיע לבחורה בשם אדי, שהיא כבר עובדת 30-40 שנה, באמת אישה מקסימה, אבל זה לא כמו שאתה מדבר עם השירות הלקוחות של פפר. זה לא כמו שאתה עושה שיחת צ'אט. ויזואלי, עם יחידת השירות, וגם אתה רואה את הבן אדם. כן. אתה רואה את הוויית פנים שלו. אתה רואה את הכוונות שלו. מוצר שלא הבנתי לשנה, לתקופה שאנחנו חיים בה. ובנק לאומי השכיל להבין את זה, זאת אומרת, יש משפט שאומר, אתה מנהל 2 עסקים, את העסק שאתה נמצא בו עכשיו, את העסק שאתה הופך להיות. ובנק לאומי הבין לאן הבנקאות הולכת. אתה רואה את זה בעולם הביטוח, שלמונייד עשו מהפכה מדהימה, אתה חושב שאתה אומר, איך חברת ביטוח לא עשתה את זה לפני זה? למה? הם לא עשו את זה לעצמם. זה בהחלט מדהים. אז תספר קצת על האתגרים השיווקיים שלכם בפפרפק. זאת אומרת, אתם לכל מקום, לי השתלטתם על היוטיוב לגמרי. הקמפיינים שלכם שכירים, הם מגניבים, הם נכונים, השילוט חוצות, הכל מדבר באותה שפה. תספר קצת מה עומד מאחורי זה, זאת אומרת, על ה...
אז באמת, אסטרטגיה. יש לנו שני צ'אלנג'ים מרכזיים בפפר וגם בפפר ביי. הדבר הראשון זה להחדיר מותג חדש לשוק. וכמו שאני מאמין, מרבית מנהלי השיווק יודעים, לבוא ולהחדיר מותג חדש לשוק, זה אתגר מאוד מאוד רציני. כן. שדורש חשיבה ומשאבים, משאבים, והשקעה ועוד הרבה מאוד דברים אחרים מצד אחד. ומצד שני, אנחנו גם מחכים שוק. היום להחזיק אפליקציה שהיא יודעת להעביר כסף זה נחמד, אבל השאלה, או להוריד את האפליקציה ולהירשם וזה נחמד. ולהשתמש בה זה העניין. להשתמש בה, בדיוק. אנחנו בעצם מחנכים פה שוק לשימוש באפליקציה בכל נושא התשלומים. אם השנייה, אני מסתכל החוצה למדינות כמו סין או ארצות הברית או מדינות סקנדינביה, שוודיה ונורווגיה, אז באמת יש שם אפליקציות שהם במחזור חיים שלהם הרבה יותר מתקדם. כשהמתקדם ביותר להבנתי, לפי מה שראיתי, זה וויצ'ט הסיני, שאם אני באמת בקצרה, ואני ממליץ באמת לחבר'ה להסתכל קצת ביוטיוב על וויצ'ט ומה הוא נותן, אבל זה אפליקציה שמעבר לזה שהיא הארנק הדיגיטלי שלך, ותכף אני קצת אפרט, היא כל עולם האינטרנט שלך, שאני אומר אינטרנט, זה הפייסבוק שלך, והוואטסאפ שלך, והגוגל שלך, והרכישות אונליין, וגם בסופו של דבר כל הזאת, איך נעשה את השלומים. אבל זה כל כך פופולרי שם, זאת אומרת, השוק שם כל כך מכיר את זה וחי את זה, מרמת באמת האנשים היותר מתקדמים, אבל גם כשאתה קונה, מסתובב שם בשווקים, ואתה קונה איזה משהו מרוכל בשוק, לא יודע, ילקן או מה שזה לא יהיה, כן. אתה משלם לו עם הטלפון שלך. מדהים. כשאין לו טלפון. כן? בסין. יש לו... בסין. בסין, כן, יש QR קוד שיושב ליד הזאת שעושה לך את הפיתות על הסאג' בזה, ומשם אתה משלם. כשאתה לא משלם, אגב, כשאתה נמצא בתור של תשלום, ואתה לא משלם דרך וויצ'ט, אלא במזומן או בכרטיס אשראי, אתה מעכב את התור. זאת אומרת, it's way of life. אז כל הנושא הזה... כמו, אתה תשלום במזומן הפך להיות חריג שם. חריג, נכון, גם בכרטיס אשראי. ו... איך השוק הישראלי מאמץ את זה? הוא נחשב מתקדם מאחורה? אז אני שוב, אם שנייה נשאר, למה וויצ'ט בעצם בסין הפכה להיות כזאת פופולרית? היא התחילה בתור וואטסאפ הסיני, ואז בעצם הוסיפה עוד ועוד ועוד שירותים פנימה. נכון, רק התמיכה פשוט של וויצ'ט, יש תמיכה ממשלתית לדבר הזה, מאינטרס של מידע. כן. אז לכן אני חושב גם שהם הצליחו להתקדם בקצב פשוט מסחרר, וגם הקהל מאוד פתוח לשינויים ומאמץ אותם, וזה קהל בכלל מזרח אסיה, ולשם זה לוקח. פה בארץ אנחנו רואים שבאמת אפילו ברמה של מחודש לחודש האימוץ עולה ומתגבר. אמנם זה לא באותם סקיילים שהיינו רוצים להגיע אליהם, אבל בשביל זה אנחנו צריכים לבוא ולפתח את המוצר בהתאמה, אבל גם כן יש, דיברנו קודם על המקום הנכון ובזמן הנכון, כן. אז גם ברמת חדירה לשוק צריך לדעת מתי להגיע. גם לגט טקסי, אגב, היו קודמים שפשוט הציעו את אותו שירות, אבל הקדימו את זמנם ולא הצליחו. אז גט טקסי באמת עשה את זה בזמן והצליח, וזה אותו דבר גם כן במשלוחים ובכל עסק כזה או אחר שאתה חושב עליו. וזה עניין של אימור. אתה לא באמת יודע אם השוק מוכן כן או לא. אני מאוד מאמין שבתקופת זמן הזו, כל נושא התשלומים באמת בארץ, בעולם, רותח, הוא לא חם, יש גם את אפל ויש את אליפיי במתחדה של וויצ'ט וויפסה כמו שציינתי, ווונמו, באמת שמות גדולים ופוצצים. כן, אז בעצם מה שעשיתם עכשיו, בנית את המוצר, בנית את התשתית, ועכשיו השוק יגיע אליכם, ואז בעצם זה התחיל באמת להתפוצץ ולגדול. נכון, אבל מצד שני יש לנו אחריות לבוא ולפתח את המוצר. זאת אומרת, המוצר חייב להתפתח לעוד רבדים נוספים, וזה מה שקורה בפועל, זאת אומרת... עוד כמה שנים אנחנו נראה פפר אחרת לגמרי? אני מאמין שכן. אני מאמין אפילו שפחות, בפחות מחמש שנים, אבל זה לא פפר פי, זה עוד חמש שנים כל עולם התשלומים במובייל הולך להתפתח בצורה פנומנלית. ולצד זה, כמו שציינת את למונייד, אז גם למונייד אני חושב שהולך להיות איזשהו סוג של סטנדרט בתחום הביטוח, והחבר'ה למשל של... מדברים על דיסטריביושן, אז קארטוגו למשל, שעשו שינוי
מטורף בכל הנושא של, של, של תחבורה ותחבורה ציבורית, ויש את המיזם החדש של האופניים עכשיו, שאתה יכול להניח אותם בכל מקום, זאת אומרת, לקחת ולהניח אותם איפה שאתה רוצה, ולא בתחנת הגינה. אני חושב שאלה התפיסות, זאת אומרת, אלה החברות שהן פחות או יותר מבחינת ה-state of mind, הן על אותו קו כמו פפר, או פפר כמוהם. זה מאוד חדשני וצעיר. מאוד חדשני, צעיר, מעניין. ולשם הולך השוק. מה הדבר שאתה הכי גאה בו בפפר? אני חושב שקודם כל בפפר. זאת אומרת, פפר, המילה פפר, הצבעים של פפר, הרוח של פפר, אני... המותג. המותג עצמו, זאת אומרת, אנשים, תשאל אנשים שעובדים בפפר, איפה אתה עובד, ואתה ממש תראה את השען הזה בעיניים. אתה תראה שאנשים באים בכיף לעבודה, ובאמת עם אתגרים יומיומיים, ושוב, זה לא פשוט. אנשים פחות אוהבים מערכות פיננסיות, אתה יודע, בואו, במיוחד שמדובר בכסף, אז יש לנו גם אתגרים של שירות ועמידה מול קהל, ובאמת יכולות או צרכים אמיתיים לבוא ולהגיד מה זה פפר ולאן הוא הולך. הייתה לך איזו הרצאה שסיפרה קצת על המסורת חיים שלך? כן. ספר קצת כמה מילים על ההרצאה. אז בעצם בהרצאה סיפרתי על המסע היזמי, הוא נקרא המסע היזמי כחול לבן. היום כשיזם יש בא עם רעיון טוב, הדבר השני שהוא הולך לחפש זו השקעה, זה כסף. וזה בדיוק הדרך ההפוכה מהדרך שבה אני עברתי, זאת אומרת המסע שאני עברתי, ואני חושב שבזכות המסע הזה למדתי המון על עולם הדיגיטל, על כל הנושא של הדבר הזה של הניהול, של הזמן הנכון, במקום הנכון, פתח אותי להרבה מאוד עולמות של מעבר למרקטינג, אז זה גם לעשות ביזנס, וגם מרקטינג, וגם להתנהל מול חברות גדולות או מנהלים גדולים במשק שאתה בין 26 או 7, וללכת למכור, וביום חמישי לנקות את המשרד עם שותף שלך, כי אין תקציב להביא, וזה באמת, אני חושב שבאמת זכיתי להיחשף למניפה כל כך גדולה של גברים, שנמצאים או קיימים בכל הדבר הזה שנקרא כשאתה מקים מיזם. הכרתי המון אנשים, יש המון אנשים שעד היום אני איתם בקשר ואנחנו גם משתפים פעולה בצורה כזו או אחרת, עוזרים אחד לשני. הכרתי אותם דרך המסע, אז באמת המון המון אנשים, המון קולגות ואני חושב שזה אחד הדברים החשובים באופן כללי, גם כיזם וגם באופן כללי שאתה עובד בחברה, להיות איש של אנשים. אתה יודע, אומרים שאיש שיווק צריך להיות איש של אנשים. לא נכון. כאילו זה חצי נכון, או רבע נכון. אני חושב שכל מי שעובד בסביבה, גם מפתח אגב, שעובד כל היום מול המסך, בסופו של דבר, אם תהיה איש של אנשים, אני מאמין שתוכל לקבל ולתת הרבה יותר ממך. ואני רואה את זה אגב בהמון ישיבות שאנחנו מקיימים, אז באמת מכל, אתה יודע, גם מפתח, גם מנהל מוצר, וגם הדיזיינר, וגם השיווק, וגם ההנהלה, וגם באמת כולם נמצאים בשיח אחד מדברים, וזה אגב אחד הדברים שלמדתי תוך כדי העבודה שלי בזאפ, זה איך לנהל או להוציא פרויקט גדול במינימום זמן. ואם במשפט אחד לא יעריך, אבל במשפט אחד, אני חושב שזה גם טיפ טוב לחבר'ה שצופים. בסופו של הבעיה שלי, מה הטיפ שאתה... אז אני חושב שיש לך משימה להוביל פרויקט גדול, או אפילו בינוני, בשביל באמת להצליח, או יותר נכון, בשביל להצליח הבנתי איפה הבעיות היו. כאילו זכיתי לראות איפה הבעיות קיימות, תוך כדי העבודה שלי בזאפ, שראיתי פרויקטים אחרים, למה הזמן עבודה שלהם במקום שנה צמח להיות שנתיים, באמת ניסיתי להבין למה זה קורה. אין שום סיבה שזה יקרה, כי יש את האנשים, יש את הכלים, יש את הכסף, למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? והבנתי שבסופו של דבר הכל תלוי בתקשורת ומעורבות. ברגע שאתה יוצא לפרויקט גדול ואתה הולך סוליקו, זאת אומרת, אתה פעם הולך לדיזיינר ואחרי זה לאיש ה-SEO ואחרי זה למפתח ומנסה אחרי זה לחבר את כל הקצוות, אתה לא תצליח. כולם חייבים לשבת ביחד. כולם חייבים לשבת ביחד. כן. כולם חייבים, אני חושב, ומאמין, להיות שותפים בהחלטות. ואם לא להביע דעה, אז לפחות בסופו של דבר להיות סביב השולחן שההחלטה מתקבלת
כי כשהיא מתקבלת, כולם מחויבים. כן. ולכל אחד, כמו לתפיסתי, צריך להיות איזשהו סיי בדיון שמתקיים. זאת אומרת שאם יש דיון על עיצוב, אז גם האיש ה-CEO וגם המפתח צריכים להיות, והייתי מאוד שמח לשמוע את הדעה שלהם. כמו שאמרת קודם, זה הכל ניהול אחד. זאת אומרת, זה הנהלה בסוף החליטה אם הם יושבים ביחד או לא יושבים ביחד. זה לא הנהלה. זה בסופו של דבר מי שמנהל את הפרויקט, זה לא. בין אם הוא מנהל בכיר או מנהל פחות בכיר. ברגע שכולם יושבים ביחד, יושבים ומדברים, ויש תקשורת, ויש הבנה, ויש תיאום ציפיות, ויוצאים עם action items, אנשים מחויבים לפרויקט, ויעשו את הכי טוב, כי זה גם הפרויקט שלהם. נכון. הם חתומים על הפרויקט הזה, וזה בעצם ההבדל הגדול בין זה לבין זה שמנחיתים עליך משימה כחלק מפרויקט, ואתה לא יודע מה באמת קורה שם. וואי, זה כל כך נכון. או מה המטרות של הפרויקט הזה. האם הפרויקט הזה ישים את, לא יודע, נגיד את משלוחים, בסדר? ישים אותו ביתרון משמעותי מול המתחרים? האם נצליח להגדיל את המחזור שלנו ב-50%? אז אם זאת המטרה, אז המטרה של כולם, זאת אומרת, בסופו של דבר, כולם מחויבים לזה. וברגע שזה יקרה, אגב, זה קרה, זאת אומרת, ברגע שהפרויקט הזה יצא, ב-No time, פרויקטים טסו. היום בשוק מהירות היא הפקטור. ה-time to market היום בשוק הוא משמעותי. כן. וזה לא, לא ברמה של time to market של, אתה יודע, זה עניין של שבועות או חודשים. במיוחד שאתה יוצא במיזמים חדשים, רעיונות חדשים, ברגע שאתה ראשון, יש לזה יתרון מסוים, אבל זה לא אומר כלום. כן? אתה חייב להמשיך ולפתח ולהיות ולשמור על המקום הזה. זה אגב מאוד קשה באופן כללי. כן. אז זה תיק מעולה, אבל אני חושב שלא הרבה חברות מתנהלות באופן הזה, ושווה שיישמו אותו. אבל? לירן. כן. היה אדיר. שמח. כיף. היה סיפור מעניין, אתה חושב להצליח. בכיף. תודה. הוא יתראה בפרק הבא. Like it's Black Street. I was a slave to the game. My whole life I was an athlete.